שלום רב, בשיעור זה נלמד את שלושת השערים הלוגיים הבסיסיים שאנחנו משתמשים בהם בקורס שנקרא מערכות ספרתיות. אבל לפני שנתחיל להתעסק בשלושת השערים, את התפקוד שלהם ואיך הם עובדים, בואו נסביר קודם כל מה זה שער לוגי בכלל. שער לוגי, כפי שאתם רואים פה בסרטוט, הוא בעצם רכיב אלקטרוני שעשוי בפנים מהרבה יחידות בסיסיות של טרנזיסטורים ודיודות. המעגל הזה, האלקטרוני הזה מבצע פעולות חשמליות על הנתונים המוכנסים לתוך המעגל ומוציא את הפעולה במוצא השער. ועכשיו נתחיל ללמוד שער בצורה מפורטת. השער הראשון שאנחנו נלמד אותו הוא שער אור, או איכשהו בעברית נקרא שער או. מה התפקיד של השער הזה? השער הזה בעצם אפשר להסביר אותו על ידי מעגל חשמלי מאוד פשוט של נורה עם סוללה ושני מפסקים. אנחנו יודעים שהנורה תדלק כאשר מפסק A יהיה מחובר או מפסק B. כלומר, מספיק לנו שאחד מהמפסקים מחוברים. כאשר הנורה תדלק, אם מפסק A מחובר, הזרם יעבור דרך הסוללה, דרך המפסק A הסגור לנורה והיא תדלק. אם מפסק B יהיה סגור, אז כנ"ל הזרם יעבור דרך הסוללה, דרך הקצר של מפסק B לנורית, וכמובן אם שניהם יהיו סגורים, גם אז הזרם יתפלג אומנם בשני הכיוונים, יחזור חזרה וידליק את הנורה. המצב היחיד שבו הנורה לא תדלק הוא במקרה שגם מפסק A פתוח וגם מפסק B פתוח. במקרה כזה יהיה לנו נתק במעגל, ואז הנורית לא תדלק. כלומר, מה ראינו פה? כדי שהנורה תדלק, מספיק לנו שאו A או B יהיה דלוק. מצב כזה נקרא בלוגיקה, נקרא מצב שנקרא או באנגלית אור. והטבלת האמת שמתארת את התיאור החשמלי שהסברנו עכשיו, מופיעה פה למטה. אם מפסק A פתוח, אנחנו מציגים את זה לידי 0, ומפסק סגור משיגים את זה לידי 1. אם שניהם פתוחים, אז הנורית כפויה. כשהנורית כפויה זה אומר שיש לנו 0 לוגי. אם מספיק שמפסק B יהיה סגור, כדי שהנורה תדלק, כנ"ל אם מספיק לנו שמפסק A יהיה סגור כדי שהנורה תדלק, וכמובן אם שני הנורות דולקות, המפסק ידלק. התיאור הלוגי המלא של זה הוא כתוב בצורה כזאת, כאשר שניהם 0 זה 0, ומספיק שאחד מהם יהיה 1, המוצא יהיה שווה 1. שער לוגי כזה נקרא שער אור. נעבור לשער הבא, שהוא השער ההופכי לשער אור, שער AND. שער AND בעברית נקרא שער גם. כדי להסביר את זה נשוב לתיאור של המעגל החשמלי עם נורית, סוללה ושני מפסקים. כדי שהנורית תדלק, אנחנו צריכים פה שגם מפסק A יהיה סגור וגם מפסק B יהיה סגור. זאת אומרת, רק אם שני המפסקים יהיו סגורים, אז יהיה לנו הולכה חשמלית מהסוללה דרך המפסק A הסגור ודרך המפסק B הסגור לנורית, ואז הנורית תדלק. כל מצב אחר, כלומר, אם A פתוח ו-B סגור, או הפוך, B פתוח ו-A סגור, וכמובן אם שניהם פתוחים, יהיה לנו פה נתק חשמלי במעגל, ואז המפסק, ואז הנורית לא תדלק. התיאור של זה מופיע לנו פה, בדיוק כמו שהיה בשער אור, אבל המצב הפוך. המצב היחיד שבו הנורית נדלקת, הוא מצב שבו גם מפסק A סגור שמופיע על ידי 1 לוגי, וגם המצב של B סגור שמופיע על ידי 1 לוגי. רק אז נקבל 1 במוצא. והתיאור הלוגי שלהם מופיע פה בטבלה הזאת, כאשר שניהם 0, או אחד מהם הוא 0, יהיה לנו במוצא 0, ורק כאשר שני הכניסות יהיו ב1 לוגי, נקבל במוצא 1 לוגי. זהו שער AND, או בעברית גם. השער האחרון שנלמד היום הוא שער NOT. שער NOT, או בעברית שער מהפך. גם פה נסביר את זה בעזרת המעגל החשמלי. יש לנו פה סוללה, מפסק ונורית. אם המפסק הזה סגור, אז אנחנו יודעים שיש לנו קצר חשמלי. זאת אומרת שכל הזרם שיוצא מהסוללה עובר דרך הקצר, ולא עובר דרך הנורית. כלומר, הזרם יעבור אך ורק דרך הקצר, ולא
לא ידלק לנו הנורה מכיוון שהזרם לא יעבור מפה. המצב היחיד שבו הנורה תידלק הוא במצב שהמפסק יהיה סגור, ואז הזרם לא יעבור דרך פה מכיוון שיש פה נתק, ואז הזרם יעבור דרך הנורית והנורית תדלק. כלומר, אנחנו רואים פה מצב שבו רק כאשר המפסק פתוח הנורית תידלק, וכאשר המפסק סגור הנורית תיכבה. לכן אנחנו מתארים את זה על ידי הטבלת אמת הזאת, כאשר בכניסה יש לנו 0, כלומר המפסק במצב פתוח, הנורית דלוקה, וכאשר המפסק במצב סגור, אז דווקא הנורית כבויה. הסימון הלוגי שלו הוא בצורה כזאת, והסימון שלו אנחנו מסמנים את זה בצורה ככה, F שווה ל-A נוט. עד כאן.